ערב טוב עינת, מה נשמע? נפגשנו, הכרנו בכנס מדע ותודעה שהיה בנובמבר של 555, מהמם. ואנחנו ככה ממש התחברנו וביקשנו לעשות ביחד את הפודקאסט הזה, ולקח זמן ואישרו לנו. ובואי תציגי את עצמך ככה במילה אחת, במשפט אחד, ואני אציג כדי שנראה איזה חיבור מעניין זה. אז אני דוקטור עינת זילינגר, אני מנהלת יחידת הדמיה בפקולטה לחקלאות של האוניברסיטה העברית, ובאמת הגעתי להציג בכנס הזה של המדע ותודעה, כי אני עוסקת בשני התחומים ואנחנו תכף נגלה ביחד לעומק קצת יותר. ובואי תציגי את עצמך גם. מעולה, אז אני רואת חשבון ויועצת עסקית. גם דיברתי בכנס על רווח ורוח, והכרנו שם והתחברנו, וגם אני עוסקת גם בנושא המאוד מאוד עסקי וארצי וגם בנושאים רוחניים. ובואי תגידי על מה אנחנו הולכות לדבר היום. מה הכותרת שלנו? אז הכותרת שחשבנו שלנו שתהיה כזאת הכי הכי אמיתית, זה הקול שבראש, ממש כמו בסרט. האם זה דמיון? האם זה מדע? כל הקולות האלה? אוקיי, זה אז מה כותרת שאנחנו... די מוזרה. את יכולה להסביר לנו למה הכוונה? כשאמרת את הדבר המקורי הזה, למה התכוונת? אז שבאמת ראיתי אולי אנחנו נשים אחר כך, נשתול כאן בעריכה את התמונה מהסרט, שמראה את אולם הבקרה, שיש בו כל מיני קולות. קולות של הוראות, קולות של הרגשות, קולות של מדע מדויק, קולות של פנטזיה, קולות של הרהורים, כל מיני קולות ומחשבות. והשאלה היא, האם זה דמיון כל מה שעובר שם, המחשבות האלה? האם זה מדע? האם זה מדע מדויק? האם זה חייב להיות מדע מדויק? בשביל שהיא תהיה לזה משמעות? האם אנחנו יכולים לשלוט בזה? האם זה שולט בנו? זה נושא מאוד מאוד רחב, הקולות האלה. ומה את חושבת? אז אני חושבת שאנחנו אולי נצלול ונגיד נקרא לילד בשמו. יש עולם שלם שנקרא רוחניות, שיש אנשים שקוראים לזה קולות, יש אנשים שקוראים לזה דמיון, יש אנשים שקוראים לזה חיבוק עצים, יש אנשים שקוראים לזה הזיה, ממבו ג'מבו, כל מיני כינויים אני שומעת. וזה באמת, רוחניות זה דבר שהוא לא מוחשי, אי אפשר לגעת בו, אי אפשר לתפוס אותו, ולכן גם התפיסה המוחית היא הרבה פעמים בעייתית. כי יש אנשים שאומרים, רגע, אם אני לא רואה את זה, אם אני לא נוגע בזה, אם אני לא חש את זה, זה לא קיים. אז מה את מספרת לי פה סיפורים? כאילו, מה זה סיפורי הממבו ג'מבו הזה? אני שומעת, אני רואה, אמרו לי, מרקורי בנסיגה, זה קורה בגלל השדה האלקטרומגנטי של כדור הארץ, כל מיני אמירות כאלה. אז יש פה, העולם למעשה מתחלק לכאלה שלא מאמינים, ולכאלה שהם מדענים והם אומרים אם זה לא במדע זה לא קיים, ולאנשים ריאליים ורציונליים כמוני שאומרים שאם אני לא רואה את זה בכתובים אז זה כנראה לא נמצא. אני יכולה להגיד שבעיניי זה באופן אישי זה עוד מימד, זה עוד כלי לחיים, זה עוד משמעות, זה עוד נושא לדבר עליו וללמוד אותו, ואני ממש ככה משתמשת בזה, עוד מעט נדבר על זה ממש ביום יום. אני חושבת שאין יום שאני לא משלבת את הנושא של רוחניות וגשמיות. אני יודעת שיש אנשים שזה יותר מאתגר אותם, וככה חשוב לי לשמוע איך את לדעתך, איך אנשים תופסים את נושא הרוחניות, איך את תופסת את זה, איך את כמדענית נתקלת בזה, את עובדת עם אנשים מאוד מאוד ככה שעושים ניסויים ועושים הוכחות מדעיות, איפה זה פוגש אותך? אז זה נכון שאני באה התחלתי מהמקום שכל דבר חייב שיהיה לו הוכחה. אם אין לו הוכחה, אז זה לא קיים, וגם אם כן, אם היה לזה הוכחה, זה היה הרבה יותר משכנע. יש לי שתי אחיות, ששתיהן בתחום האזוטרי נגיד,
ולי היה יותר קשה לקבל את זה בלי איזה שהן הוכחות. תמיד זה סקרן אותי, תמיד זה עניין אותי, אבל ככה הייתי ליד. ואני יכולה להגיד שבאמת אני כן מחפשת את ההוכחות. למרות שהיום זה כבר יהיה טיפה שונה, אבל התחלתי מזה שכן אני מחפשת את ההוכחות, וההוכחות הגיעו יש המון הוכחות היום, המון, כמעט לכל דבר, אפילו לתקשור יש הוכחות היום. אבל את אני יכולה לתת הגעתי לזה, דוגמאות? כן, בהחלט, בהחלט. אני הגעתי לזה דרך הפיזיקה הקוונטית, כי פיזיקה הקוונטית, בתחום שלי, אני גם דיברתי על זה בהרצאה, אז אני אגיד את זה בקצרה רק, בתחום של מיקרוסקופיית אור, אלקטרונים, אנחנו מדברים על האפשרויות, הרבה אפשרויות שמתקיימות בו זמנית, שזה בעצם המהות של הפיזיקה הקוונטית. ו, ו, אז יש הוכחה, או היא אמנם תיאורטית, כבר לא תיאורטית, קצת הוכיחו את זה, הראו הוכחות, יש הוכחות, מדידות, של מציאויות שמתקיימות בו זמנית, אפשרויות שמתקיימות בו זמנית, אין רק אפשרות אחת, ובחיים שלנו זה תופס אותנו בזה שאנחנו יכולים לשנות את המחשבה ולשנות את כיוון חיינו, לא נגזר גורלנו. זה משהו שהוא מאוד מאוד עוזר בחיים. אבל דברים נוספים, אנחנו יכולים למדוד רטט בתאים, אנחנו יכולים למדוד איך מדיטציה משפיעה על תאי אדם, אנחנו יכולים, יש ממש מצלמות קיריליות, זה מצלמות שמצלמות לפי חום, אם אני לא טועה, ממש את השדה האלקטרומגנטי של הגוף. יש תחום שנקרא סיימטיקה, שזה בעצם רטט של קול שאפשר לראות אותו. יש לוח כזה ששמים עליו כזה חול מאוד מאוד דק, ושמחטיטים נגיד עם רמקול או משהו כזה את תדר מסוים, החלקיקים מסתדרים בצורה. זאת אומרת שגם למשהו שכביכול אנחנו לא רואים, אנחנו רק שומעים, אפשר לראות. ממש אפשר לראות צליל, לא רק לשמוע. האמת שיש תחום שלם של אנשים שאצלהם החושים הם מעורבבים, וממש יכולים באמת לראות את זה. אז יש המון עדויות והמון דרכים שבהם אפשר למדוד את מה שאנחנו קוראים רוחניות. ואפילו גם תקשור אפשר למדוד היום דרך גלים במוח. תקשור זה נושא מאוד מעניין. זה גם מילה שהיא קצת בעייתית כזאת להשתמש תאונה בה. היום. תאונה, במיוחד במחוזות שלנו, זה לא מילה שאני אשתמש בה ביום יום, אבל כן אפשר לדבר על הנושא הזה מכיוון בלי להשתמש במילה, כי המילה היא תאונה. יש הדרכה פנימית, תחושת בטן, כל מיני דברים אחרים שהם כן מקובלים להגיד אותם. והאמת, בא לי לספר לך את הסיפור הזה של איך אני הבנתי שיש הדרכה. מה זה בכלל הדרכה? מה זה התקשור הזה? מה זה הדרכה? כשהתחלתי ללמוד את התחום של הרוח, ושמעתי אנשים מדברים על קיבלתי ככה, נכנס לי מידע, לא הבנתי מי מדברים, הסתכלתי עליהם, לא הבנתי מה מדובר, מי הם מדברים בדיוק. ובמדיטציה פשוט דמיינתי מהעולם שאני מכירה, שאני נמצאת באיזשהו חדר ישיבות, יש מלא מסכי זום מסביב, אבל בכל זום כזה יש דמות שלי. יש את הדמות מנהלת המעבדה, יש את הדמות היזמית, יש את הדמות שמפתחת פרוטוקולים, יש את האימא, יש את הדמות הרגשית, בעצם יש כל מיני דמויות, ודמיינתי אותם כיועצים שלי, וכל אחד דיבר. ואז אמרתי, כנראה שזאת הדרכה. ככה אני תפסתי אותה בעולם שלי, והבנתי שהקולות האלה, כמו שאמרנו קודם, הקולות האלה בראש, הם סוג של הדרכה. הדרכה שיקראו לזה אני הגבוה, אני הפנימי, התת מודע, הילד הקטן, כל מיני דברים, מושגים כאלה שמי שנחשף לעולם הרוח מכיר אותם. ובהתחלה מאוד רציתי להבין מאיפה זה מתחיל, מי זה, מה זה, מאיפה, ואחר כך הבנתי שלא צריך. זה קול שעוזר לי, מדריך אותי, אני מתייעצת איתו, גורם לי לעשות דברים טובים, אז יאללה, שיהיה.
איפה אותך זה פוגש הנושא הזה? אז גם אני כבר במצב שאני אומרת, מה זה משנה איך קוראים לזה? ועדיין האנשים שמחפשים הוכחות ישאלו אותנו כל הזמן, אז איך קוראים לזה? אז מה זה? אז אני אומרת, גם אני רואה שאנשים שמחוברים לעצמם, נקרא לזה ככה, מקבלים את המסרים בכל מיני דרכים. זה יכול להיות בראייה, שממש רואים איזה שהם ויז'נים שמדמיינים דברים או חולמים דברים ורואים ממש תמונות. זה יכול להיות בשמיעה, יש אנשים שממש שומעים שמדברים אליהם והם מתמללים את זה, שאני מכירה כאלה שמדברים תוך כדי כשהם מקבלים את המסר. יש כאלה שחשים ממש רטטים, אני יכולה לספר על עצמי איך גיליתי שאני מקבלת מסרים, כשהייתי יושבת עם אנשים בעיקר בתוכניות עסקיות, בייעוץ עסקי, ופתאום הייתי אומרת איזשהו משהו, איזשהו משפט, מרמורת? ובהתחלה היה לי ממש צמרמורת בגוף, כזה מין רעד כזה, בול. ובהתחלה הייתי מייחסת את זה לכל מיני מזג אוויר, המזגן, פתאום קר לי, חם לי, ואז ראיתי שזה בא בדיוק בסיטואציות מאוד מסוימות, זה לא קורה כל הזמן. אז הבנתי שאני מקבלת את המסר והגוף ממש חש את זה, אז זה בחישה, ואני יכולה לומר שגם יש את המצב של ידיעה, שכאילו את רואה מישהו או משהו ואת יודעת נכון, לא נכון. יהיו כאלה שיקראו לזה אינטואיציה. הבטן שלי כן. דיברה ואמרה לי שהבן אדם הזה הוא לא אותנטי, הוא חס וחלילה רמאי, שקרן, או העובדות שהוא ציין הן לא נכונות. אז היום אני ממש בידיעה, יש לי לפעמים סיטואציות שאני אומרת, זה וזה הולך לקרות. היום לדוגמה, הייתה לי איזושהי סיטואציה עם לקוחה פוטנציאלית, שהכנתי את כל השטח לזה שהיא מצטרפת אליי כלקוחה, וידעתי בתוך תוכי שהיא לא מצטרפת. אבל כדי להיות בסדר עם העניינים, את יודעת, בצד הגשמי, הכנתי הכל, חיברתי אותה לכל המערכות, ועשיתי הכל הכל הכל, והיום היא כתבה לי וואטסאפ, שהיא מאוד מאוד מתנצלת, אבל היא החליטה שהיא לא מצטרפת. עכשיו, אני הייתי בידיעה שהיא לא מצטרפת, ועדיין, למרות שתחושת הבטן שלי, הידיעה שלי, האינטואיציה שלי, לא משנה איך נקרא לזה, ידעה את זה, עשיתי את כל הפעולות הגשמיות הארציות, לטובת הפרוטוקול, by the book, כי זה כן. תהליך קליטת לקוח חדש. אז זה ככה מצחיק איך זה כל הזמן מהדהד בנו וחוזר אלינו, שזה למעשה, מה שאני אומרת זה שכל אחד יתחבר למקום שטוב לו. זאת אומרת, מי שנמצא בידיעה, אני לא מתווכחת עם האינטואיציה, בן אדם שאומר לי, תחושת הבטן שלי אמרה ככה וככה, אני לא מתווכחת איתה, זה הנכון, זה הנכון שלו, שלה, ופה זה איזשהו, אני חושבת, מסר לכלל האנשים, לסמוך על עצמנו, לסמוך על התחושות בטן שלנו, שהן הרבה פעמים הכי אותנטיות והכי נכונות לנו, ולפעמים זה יהיה מלווה בסאונד, ולפעמים זה יהיה מלווה בתמונה, ולפעמים זה יהיה מלווה בתחושה, אבל זה נכון. זאת אומרת, מה שחשוב זה לתת לזה מקום בחיים שלנו, כי אנחנו כל כך התרגלנו שאנחנו עובדים לפי פרוטוקולים ולפי מה שנהוג ולפי מה שלימדו אותי ומה שחינכו אותי, שאנחנו באיזשהו מצב קצת איבדנו את האותנטיות שלנו. ופה אני חושבת שתקשור, ועוד פעם, כמו שאמרת, מילה היא מילה טעונה, אז נדבר על החיבור הפנימי או לאותנטיות שלנו, אבל קצת איבדנו את זה במהלך החיים. והיום אני שמחה שה-back to basic הזה, מה זה ה-basic הזה? זה ה-basic שלנו, זה ה-human being שלנו. נכון. ואנחנו באיזשהו מקום חוזרים לבייסיק, ופה אני שמחה שיש אנשים שיקראו לזה חיבור לטבע, חיבור לאדמה, הערקה, נכון. לא משנה, עוד פעם, במצב הפיזי איך זה נקרא, אבל אני יכולה להגיד לך שכשאני הולכת בים, בחוף מחיפה, ואנחנו עושים את זה די הרבה לשמחתי, אני ממש מרגישה את הגראונדינג הזה, זאת אומרת, זה לא סתם מילה. יש בזה איזושהי פריקה של, את תגידי לי, אלקטרונים, ניוטרונים, נכון. whatever, אבל יש פריקה מרגישים את זה. כן. זאת אומרת, אני מרגישה את עצמי לפני ואחרי הצעידה הזאת, וזה שונה מצעידה ספורטיבית שאני עושה עם נעלי ספורט, על האספלט. נכון. אז זה גם כן, זה חיבורים שקצת לצערי איבדנו אותם, ופה אני מזמינה את מי שישמע אותנו לעשות את זה, ולחוש את זה, ולראות איזה שינוי זה עושה לו. וזה הכי הכי פשוט בעולם, זאת אומרת, ללכת לטבע הקרוב אלינו, ולהוריד נעליים,
לים, ליער, לחורשה, כל אחד מה שקרוב אליו, אבל זה מאוד נגיש לנו וזמין לנו, והרבה פעמים אנחנו לא עושים את זה. גם, את יודעת, את מזכירה לי איזה משהו מצחיק, אבל בא לי לשתף. אני מאוד ויזואלית, וכשאת מתארת את ההרקה הזאת, אז אני ממש רואה את השורשים שיוצאים מכפות הרגליים ונכנסים ממש כמו מערכת העצבים ומתחבר כמו באבטאר, אני ממש אוהבת את הסרט אבטאר, ואת האפקטים ואת החיבור הזה ממש לרשת של הטבע. אז פעם עשיתי לעצמי ניסוי כשהייתי בחו"ל, הלכתי למקום, בלי ווייז, בלי לדעת, רציתי להגיע למקום מסוים בלי המפה. ואמרתי לעצמי, עמדתי ברחוב, ואמרתי לעצמי, אוקיי, אני עכשיו מוציאה את השורשים האלה, מתחברת לרשת של האדמה, ואני אומרת לרגליים שלי, תובילו אותי. ובאמת הגעתי. זה היה יפה. הזוי. הייתי, כאילו, אי אפשר לתאר את זה, אי אפשר להסביר את זה לא במדע ולא בשום דרך אחרת, אבל זה פשוט עובד. וכשאתה לומד את הכללים האלה, אז, אז אתה מבין שיש כללים לחיים האלה. ואם אתה מבין אותם, אתה פשוט חי טוב יותר. העולם הוא כמו שהוא, עם כל הכאוס וכל הבעיות, ולא צריך, פותחים טלוויזיה, רוצים לסגור כן. אותה אחרי דקה, אבל אתה לומד איך לחיות בתוך זה, איך להיות העוגן, איך להיות, להישאר בסנטר שלך, איך להיות בנקודת האפס, אני קוראת לה, שאתה יכול להישאר מאוזן, ו... וגם ביום-יום, גם במעבדה, גם בעבודה, זה, זה עוזר לך להיות שם עוגן לאנשים אחרים שנופלים, במיוחד סטודנטים, זה פעם למעלה, פעם למטה. הם באים לשבת Mhm. במיקרוסקופ, אז הם מוצאים את כל הקשיים שיש להם בחיים. אז זה מאוד עוזר. מסקרן אותי איך זה מתחבר לך באמת למעבדה. כאילו, את כן, בן אדם של מכשירים ובדיקות ובחינות, ואיך זה באמת, ואיך זה מתחבר לאנשים שהם לא, איפה זה מתחבר לך? כן. אז האמת שאני כמוך משתמשת בזה באמת כל יום, לא תמיד זה נראה על העין, זה חלק אינטגרלי מאיך שאני, פשוט ממי שאני, אבל אני ממש רואה את זה כמו, כמו חיים ברב-ממדיות. ומה אני מתכוונת? כשלמדתי, אני בעצם למדתי תחום טיפולי. אה, איכשהו עם כל החקירה של התודעה וזה, הגעתי ממש לתחום טיפולי שנקרא אלכימיה רגשית, ומה שלמדתי שם, שאני משתמשת בו, זה היכולת הראייה החושית. בעצם לחוש את הבן אדם שמולי, לפי שפת הגוף, לפי המילים שמדברים, לפי הטון, לפי הכל. אני כבר יודעת להבין מי עומד מולי. ואז ההכשרה הזאת הטיפולית מאוד עוזרת לי לא ליפול בפחים, לא ליפול Mhm. בבורות. אם יש למשל, יש לנו עכשיו עניין עם איזשהו ספק של איזשהו מכשיר שיש בו תקלות, והם מנסים להאשים שזה או הסטודנט או אני, שאני כמובן לא מקצועית ואני לא יודעת איך להפעיל את המכשיר אחרי 20 שנה, שזה כמובן נשמע נורא הגיוני, ובעבר, אני של פעם, הייתי נעלבת, הייתי נפגעת, הייתי חושבת שאולי הם צודקים, והיום אני מבינה, עומד בן אדם מולי ממדינה אחרת, עם המון המון אגו ופאסון, שלא מוכן להודות בטעות, ואני פשוט בחיוך מאוד נחמד, עונה לו בצורה מאוד ברורה, ואני חושבת על זה, הם למשל תמיד רוצים לעשות את השיחות, לעשות שיחות לא בכתוב, לעשות שיחות בזום, לקבוע בעל פה, ואני כבר למדתי, אין דבר כזה בעל פה, הכל כתוב, אני לא צריכה זומים, אני לא צריכה שתשכנע אותי, לא צריכה שתהיה לי פוליטיקאי, לכתוב, בחיוך ובנועם ובנימוס, לא תודה, בבקשה תכתוב. אמ, יש כל מיני דוגמאות, זה באמת, היכולת הזאת, אני לפעמים מרגישה שאני כאילו כמו העניין עם הזום, עם המסכים, אז אתה חי את זה, זאת אומרת, זה כל הזמן. יש את כל הדמויות כל הזמן. פעם יש שניים יותר דומיננטיות, אבל כאילו אני מרגישה הרבה פעמים, מעניין אם גם את מרגישה את זה, שאני בכמה כובעים בו זמנית, וכל אחד בהתאמה, לפי הבן אדם שמולך, אתה בוחר מה, זה מין מנעד כזה רציף, ואתה בוחר את המינון, מה מתאים. גם את מרגישה ככה? כן, אני מדמה את זה לארגז כלים, שיש לי כל מיני כלים, כלים פיננסיים, חישוביים, כמובן כל הנושא המנטלי וכל הנושא
הווקאלי, הדיבור, הוויס וכולי, ויש לי גם את הסט כלים הזה של הדברים הפחות, היותר ארטילאיים נקרא לזה, היותר רוחניים. וזה משמש אותי, אז לפעמים, כמו שאת אומרת, אני ככה אומרת, זה מין כמו של ג'אגלינג כזה, לפעמים הכדור הזה באוויר והכדור השני ביד, לפעמים הכדור השלישי באוויר והכדור הרביעי ביד, אז אנחנו כל הזמן ככה משלבים את זה. אני רוצה האמת, לספר. יש לי שאלה עלייך לזה, ואולי באמת הסיפור יתכוונן לזה. האם בתוך כל הנושא הזה יצא לך שאת נמצאת מול בן אדם, ואת פשוט מראה לו משהו באיזה זווית אחרת, ואז זה משתנה לו? כי אני גם פוגשת את זה לפעמים, פשוט מדברים טיפה אחרת, ואז פתאום הכל מתיישב. כן, אז יש לי פה אפילו איזשהו סיפור, שיש לי איזשהו לקוח שהוא בכיר באיזושהי חברה מאוד מאוד גדולה, והוא עשה יחד עם חבר אחד הטרקים בהימאליה, ואני נותנת את זה כסיפור לתודעה, כי זה כל כך פשוט להבין את זה דרך זה. והוא סיפר שבכל פעם שהוא הגיע לבייס, כל ערב בסיום ההליכה, אז היו נותנים להם איזשהו משקה לשתות, משהו כמו איזה תה כזה חמים, והוא אומר, זה היה נורא נורא מגעיל, זה היה מלוח, וזה היה דלוח, וזה היה לא ריחני, ואיזשהו יום הוא אמר לחבר שלו שעלה איתו, שטיפס איתו, הוא אומר לו, תגיד, איך אתה שותה את התה הזה? אז הוא אמר לו, זה לא תה, זה מרק. עכשיו הוא אומר, מהרגע שהבנתי שזה משקה מלוח, ולא משקה שאמור להיות מתוק, זה עשה לי את כל השינוי. עכשיו אני הרבה פעמים בייעוץ העסקי, יש לי את האחריות ואת התפקיד, ואת החזון גם, להראות לבן אדם שיושב מולי, לאישה שיושבת מולי, ליזם, ליזמית, את הדברים מזווית אחרת. ואז אני לפעמים אפילו מספרת להם את הסיפור, אני אומרת להם, תקשיבו, הסיפור הוא לא רלוונטי, המוסר השכל הוא רלוונטי. בואו נבין שלפעמים זה לא תה, זה מרק. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים, לפעמים אפילו הסתכלות על לקוח, הסתכלות על עסקה, הסתכלות על ספק, הסתכלות על קולגה, הסתכלות על חבר לעבודה, זאת אומרת, זה יכול להיות הרבה מאוד סיטואציות שונות, שברגע שאנחנו נראה אותה מפריזמה אחרת, ונגיד לעצמנו, זה לא צריך להיות מתוק, זה צריך להיות מלוח, זה, זה פתאום אחרת. וכאן אני חושבת שהמימד הרוחני באמת גם תורם לי, כי אני הרבה פעמים אומרת, אנשים נמצאים, יש להם עמדות ותפיסות מסוימות, שכמובן מושתתות על הילדות שלנו, ועל כל מה שנאמר לנו במהלך כל החיים מהעובריות, והרבה פעמים זה אמונות מקבילות שככה נחרטות בנו, ובזה אני מתעסקת המון בתחום של הייעוץ העסקי, ללמד אנשים איך הם יכולים לנהוג אחרת. לגמרי. וזה כמובן הזדמנות לאיזשהו פודקאסט אחר. ובעניין הזה, ברגע שאנחנו מסתכלים על הזווית בצורה שונה, אז זה הופך להיות משהו אחר. וכאן אני רוצה לחבר את זה, עוד פעם, אפרופו back to basic שאמרתי קודם, שהרבה פעמים אנחנו מחפשים הוכחות לעצמנו, ואנחנו מחפשים להאחז בעובדות או בדברים ככה מוחשיים. ופה יש לנו נושא בתחום של הרוחניות, מה שקוראים סימנים מהיקום, שהרבה פעמים ברגע שאני שואלת שאלה, אם אני באמת בוטחת ואני באמת אומרת לעצמי, אוקיי, אני סומכת על עצמי, אז הרבה פעמים הסימנים האלה מאשררים לנו הרבה מאוד דברים, שבסיטואציות אחרות אנחנו נשארים חסרי ודאות. וזה לפעמים יכול להיות הזיה, זה יכול להיות שאני קמה באמצע הלילה עם שאלה, ופתאום אני רואה שהשעה היא 2:22, זאת אומרת כל המספרים הזה ששכחתי איך קוראים לביטוי הזה, ולפעמים זה להיכנס לאוטו ופתאום לשמוע שיר שהוא בדיוק בנושא שבו אני מתחבטת, או שיש בו איזה מילה, ולפעמים זה לפתוח עיתון ולראות פתאום איזושהי כותרת שבלי שום קשר היא מאוד רלוונטית לנושא שאני עכשיו חושבת עליו או נשאלת עליו, ולפעמים זה הבזק של אור, זאת אומרת זה יכול להיות המון המון דברים, עוד פעם בתחום החישתי מכל מיני סוגים, אבל ברגע שאני הרבה פעמים אפילו שואלת שאלות, אני אומרת אוקיי, האם זה יכול להיות ככה וככה, אם כן אני רוצה לראות סימן, ואני מקבלת סימנים בשניות,
עכשיו עוד פעם, אפרופו הג'מבו, ממבו ג'מבו, מישהו אחר יגיד לי, טוב, נו, בסדר, את סובבת על עצמך, אז בסדר, אבל כשזה חוזר על עצמו וזה קורה שוב ושוב ושוב ושוב, אז כנראה יש בזה משהו. אני אוהבת את הסימנים האלה. אין על זה, זה מדהים. אז זה מסקרן אותי איפה את רואה את זה. כן, האמת, אני מזדהה עם כל מילה שאת אומרת. אומנם תחום אחר, אבל אותו דבר, זה לא קשור לתחום, זה פשוט, אלה, זה מה שהתכוונתי, אלה החוקים של איך הדברים עובדים. אם אתה מוכן להסכים להיפתח לאפשרות שאנחנו כולנו חלק מרשת אחת גדולה, ממש לפעמים אני רואה את זה כמו קורי עכביש כאלה גדולים, וכל כל, כל אדם או כל גוף אפילו הוא איזושהי נקודה של אור על הרשת, כולנו מחוברים באיזושהי דרך, חי צומח דומם, לא חייב להיות רק חי, זה אולי מורכב קצת לתפיסה, אבל הכל נמצא על רשת, ולכן אם את שולחת שאלה, את מקבלת תשובה בתהודה. זה כמו, זה מחבר אותי גם לזימון של מציאות. את שולחת את המחשבה שלך, את התדר שלך, את מה שאת רוצה. כמובן, יש דרך לעשות את זה עם כוונה מלאה ומדיטציה, ויש כל מיני דרכים לעשות את זה. גם זה פודקאסט אחר. אבל אנחנו יודעים, זה משהו שהוא כן אפשר להגיד בשליטתנו, כמובן, אחרי שעבדנו על התפיסות והאמונות וכל הדברים שאת עושה גם. כן. אנחנו ממש יכולים לזמן לעצמנו מציאות. אז אפשר להגיד שזה סוג של משהו שנמצא בשליטתנו, והיקום, נקרא לזה, נותן לנו את הסימנים האלה בדרך, שאומרים לנו, אוקיי, אתם בדרך. אולי עוד לא ראיתם את הסוף של זה, אבל אתם בדרך. הכי כיף זה להיות בדרך. נכון. והנושא הזה גם מוביל אותי לעוד משהו. זה מגביר את הסיכויים לפגוש את האנשים הנכונים בדרך בשביל להשיג את מה שאתה צריך. ואני לאחרונה למדתי את המושג הזה שנקרא סינכרוניסיטי, לא סינכרוניסיטי, סרנדיפיטי, שלא ידעתי את המושג הזה, שזה בעצם מגביר את הסינכרוניסיטיז האלה. כמו נכון. שפגשתי אותך בשום סיטואציה אחרת, לא נכון. חושבת שהייתי פוגשת אותך. וזה נוצר מין ניצוץ כזה, מין חיבור כזה, כאילו הנשמות שלנו למעלה, היי, אחותי, מה העניינים? חיכינו, קבענו שניפגש. וזה כל מיני אנשים כאלה שאתה פוגש בדרך, וכשאתה נמצא בתוך זה, אז, ואתה מזמן לעצמך דרך, אז גם זה קורה. איפה זה פוגש אותך? מעניין אותי אם יש לך איזה סיפור עסיסי כזה, כי את כבר יותר בעניין. האמת היא שאני חושבת שאין לנו זמן לעוד סיפור, אבל זה פוגש אותי ביום יום בהמון המון מקומות, ואני בזמן האחרון פוגשת הרבה מאוד אנשים, אבל בעיקר נשים, שממש אני אומרת וואלה, יש פה איזה חיבור קוסמי או איך זה לא קרה קודם, או איזה יופי שזה קרה עכשיו, אני לא שואלת על העבר, אני שואלת בעיקר לגבי העתיד של זה. ויש לי שאלה אחת שמסקרנת אותי ככה לשאול אותך לסיום, זה האם את חושבת שיש סתירה בין הנושא של מדע ורוח, או רוח וחומר? כמובן שאין סתירה, כי זה הכל לשני צדדים של המטבע. זה תלוי, כמו שאמרת, הזווית, נקודת המבט, אם נסתכל מפה או נסתכל משם, אם התה מתוק או זה מרק מלוח, זה הכל עניין של תפיסה, זה הכל, אצלי הכל מקושר לפיזיקה קוונטית, אז זה גם מבט הצופה, אתה יכול להיות השחקן שנמצא בדרמה, או אתה יכול להיות הצופה מהקהל שמסתכל על זה. האמת היא, לסיום, לפני שנגיד את משפט הסיום שלנו, יש משהו שבא לי להביא לקהל שאולי לא מכיר, נראה לי שיעל תסלח לנו אם אנחנו נחרוג בכמה דקות. אני לאחרונה נחשפתי למושג שנקרא גריט. שגריט זה בעצם חצץ, זה האבנים הקטנות, אלה שאף אחד לא מסתכל עליהם, לא המבנה הגדול, הארמון, הבית המפואר, אלא החצץ הקטן הזה שדורכים עליו ולא שמים עליו לב. ויש ספר שנקרא גריט, שנקרא ככה באמת אנג'לה דקוורס, והיא מראה בדרך מחקרים, שוב היה חייב מחקרים, שמי שבאמת מצליח, בין אם זה בספורט או באקדמיה או ביזמות או בפיננסים או לא משנה באיזה תחום, זה לא בהכרח מי שהכי מוכשר,
אלא זה שהתמיד ולא ויתר. בעצם זה מורכב מתשוקה והתמדה. תשוקה, חיבור עמוק ומיקוד ורצון מאוד מאוד עז שלא עוזב אותך, והתמדה, גם אם לא הצלחת, כן הצלחת, קיבלת פידבק, לא קיבלת, זה לא מעניין אותך. אתה כל כך על זה, אז תכף אני אשאל אותך איפה זה אצלך מתבטא, אבל אצלי זה באמת הסקרנות הזאת שתמיד הייתה לי ותמיד תהיה לי, למה שיש שם מתחת לפני השטח, ולגלות את המבנה האמיתי של המציאות הזאת, הרב-ממדית, אם זה חומר, תודעה, שדה, כל דבר. ואני מרגישה שהשליחות שלי היא להתמיד בגישור הזה שבין מדע לתודעה, גם כשזה לא מובן, כמו ששאלת אותי, כן. וליצור איזושהי שפה של אנשים שיכולים להבין את המורכבות הזאת. אז משפט סיום יפה. שלך. אז אותי זה פוגש בעיקר בסקרנות באמת, וברצון לעזור לאנשים, כמו שאומרת המורה נחמה, למצות את הפוטנציאל שלהם. ואני ממש, זה ממש פוגש אותי בהמון המון תשוקה של לראות את ההשתנות שאנשים עושים ואת האבולוציה והצמיחה שלהם. ואני תמיד אומרת שאני מרגישה פה כמו איזה סבתא שיש לה המון המון נכדים, וכל עסק כזה שנמצא אצלי הוא סוג של עוד איזשהו חבר במערכת הזאת. ואני גם מאמינה שהרשת הזאת היא רשת אינסופית שמחברת את כולנו בסינכרוניסיטי מדהים. ומרתק, מרתק לראות את ההשתנות ואת הצמיחה ואת ההתפתחות. אז מאוד מאוד נהניתי להיות כאן בסטורי גם אני. 555. תודה ליעל על האירוח ועל התמיכה ועל כל הארגון של זה. אני חושבת שיש לך שליחות מדהימה של להביא תוכן מעניין ומרתק לעולם ולחשוף אותנו אליו, לגמרי. גם כשומעות וגם כדוברות. זכותך הכרנו. נכון, בזכות יעל הכרנו, יעל ואלי יהלום. נכון. אז המון המון תודה, תודה רבה. ואנחנו מן הסתם נתראה בהמשך.